בוקר טוב. ראשית, אני מבקש לשבח את העמדה התקיפה שביטאו אתמול הנשיא טראמפ, מזכיר המדינה פומפאו, נגד התוקפנות של המשטר באיראן. במשך שנים המשטר הזה פונק על ידי המעצמות, וטוב לראות שארצות הברית משנה את המשוואה הפסולה הזו. בהקשר הזה אני חייב לציין ששיתוף הפעולה המדיני והצבאי עם ארצות הברית הוא בשיא של כל הזמנים. שנית, אני אפגש היום עם משלחת בראשות שר החוץ של רוסיה, סרגי לברוב, ורמטכ"ל צבא רוסיה, גרסימוב. המשלחת מגיעה לבקשתו של הנשיא פוטין, בשיחה שהוא קיים איתי לפני ימים אחדים. אני אדון עמה בסוגיות אזוריות ובראשן המצב בסוריה. אני אציג למשלחת הרוסית את העמדה שהצגתי בפני הנשיא פוטין בביקורי האחרון במוסקבה. ישראל עומדת על כך שהסכמי ההפרדה בינה לבין סוריה יכובדו כפי שכובדו במשך עשרות שנים עד פרוץ מלחמת האזרחים בסוריה. וישראל תמשיך לפעול נגד כל ניסיון של איראן וגרורותיה להתבסס צבאית בסוריה. שלישית, בהמשך להעלאת דירוג האשראי על ידי סוכנות הדירוג מודי'ס, שר האוצר, דבר שכולנו מתברכים בו, הממשלה תאשר היום החלטה לקידום הפעילות הישראלית בתחום הפיתוח הבינלאומי. הצעד הזה ממשיך לבסס את מעמדה של ישראל בעולם, ומצטרף לשורה של החלטות שאנחנו מובילים לחיזוק הקשרים הכלכליים עם שווקים בינלאומיים, בראשם הודו, סין, מדינות אפריקה ואמריקה הלטינית. ישראל היא מובילה עולמית בטכנולוגיה, בחקלאות, במים, בבריאות, ברפואה. יש לנו פוטנציאל ייצוא אדיר, ואנחנו מממשים אותו בזכות המדיניות הנכונה של הממשלה. המהלכים שאנחנו מובילים יחזקו לא רק את כלכלת ישראל, אלא גם את הקשרים המדיניים שלנו בכל היבשות. ודבר אחרון, הממשלה עושה מאמצים כבירים להוציא מסתננים בלתי חוקיים מהמדינה. המאמצים האלה נמשכים כל הזמן, והם חובקי עולם. בינתיים, תושבי השכונות בדרום תל אביב ובמקומות אחרים נאנקים תחת הנטל של המציאות המורכבת. ולכן הממשלה תאשר היום החלטה חשובה ונכונה. אנחנו נגדיר אזורים שבהם שיעור המסתננים הבלתי חוקיים הוא גבוה, נגדיר אותם כאזורי עדיפות לאומית. אנחנו נשקיע עשרות מיליוני שקלים לטובת שיקום וחיזוק התשתיות בדרום תל אביב, וכן לשיפור תחומי הרווחה, החינוך והבריאות. המהלך הזה הוא הכרחי לחיזוק החוסן הכלכלי והחברתי של תושבי השכונות, שכאמור מתמודדים עם אתגרים רבים, ובצד זה נמשיך את המאמצים הדיפלומטיים שלנו להוצאת המסתננים. אנחנו מחויבים לזה. תודה רבה.